אף פעם אל תתגאה שאתה טוב במשהו. אף פעם אל תתגאה שאתה לא עושה כמוהו רע. אל תתגאה בזה. אני לא כמוהו. אין, לא. יכולת להיות כמוהו. אתה שופט אותו? אתה דן אותו? הבן שלך יהיה כמוהו. תיזהר. אל תדון אנשים, למה? זה יחזור אליכם. זה יחזור אליכם. מי שמכיר את השיעורים שלי לפני כמה שנים, רצחו פה את אהרון יסייב. בחור בוכרי, תלמיד של הרב רבי. אני לא אשכח, לא אשכח שיצאתי למעלית, זה היה באיזה אולם, הם עשו את זה בפנורמה. תקשיב, ניסים, אני לא אשכח את זה בחיים שלי. יצאתי למעלית, ירדתי למטה. בא אליי אבא. אומר לי, מה שדיברת, דיברת עליי. אמרתי לו, חס שלום, לא. לא התכוונתי לפגוע, אני נשבע. כאילו, באמת, לא רוצה, לא התכוונתי לפגוע, אבל... על מה ממה שדיברתי? אומר, אתה רואה אותי דתי, סכן, כיפה? אמרתי לו, כן. הוא אומר, אני, כשחזרתי בתשובה, הייתי בלעת. לפני 18-19 שנה הייתי... אש! יום אחד, איזו ילדה דתייה, אצלנו, ראיתי אותה יוצאת מאוטו של ערבי. אמרתי, איכס, יחי חתיכת... איזה מילה לא אמרתי עליה. ואז אמרתי, כנראה ההורים שלה כאלה מלוכלכים שהיא כזאת מלוכלכת שיצאה מאוטו של ערבי. הוא אומר, עברה שנה, עברו שנתיים. היא כבר הייתה חיה בכפר. הייתי רואה את אבא שלה, הייתי בז לו. הייתי אומר, בטח זה אבא הזה גידל לקום את הילדים שלו. זה בטח, יש לו מחשבות, מעשים, זה אין לו. זה מעשה אבות סימן לבנים, אני אמרתי עליו. אמרתי, למה אתה מספר לי? הוא אומר לי, אז הדשתי את הקטנה בת 7-8. והיום בת כמה היא? הוא אומר, היא בת 25. ו? הוא אומר, כבר 4 שנים רבנו, היא חיה בכפר. אדם, אני בוכה שהיא תחזור הביתה. יש לה 3 ילדים, אחד לא ראיתי מהם. פה בחולון לפני כמה שנים. את מי אתה דן? את מי אתה שופט? מי אתה שתשפוט מישהו? מי אתה שתגיד עליהם פרוצה? מי אתה שתגיד עליהם בכלל? מי אתה? מי אתה? אתה יודע מה היא עברה? מה היא עוברת? אתה יודע מה הבנות שלך מחר יעברו? מי אתה שתשפוט בנות ישראל? קודש קודשים אלה. נכון, ירדה לשאול תחתיות של בושה. אתה יודע למה? אתה הקדוש ברוך הוא? אתה כל כך רוצה להיות איש צדק? איש אמת? לעזור להם? לך דבר איתם ללב שלהם, תוציא אותם משם. לך, לך, תעשה מעשה. מה ייתן שאתה מלכלך? אתה עושה יותר גרוע. אבל כנראה שאין לך על מה לדבר. אין לך ממה ליהנות. אז תנהנה מלהרוס. אבל למה אתה תתענה מלראות איך הרסו לך בבית שלך? אתה מי הרס לך? הפה שלך. אתה לעצמך. כי הפוסל, במומו פוסל. זה השיעור שלנו. זה השיעור שלנו, חולון.